פרשת חוקת ליום ראשון, פרק י"ט פסוק א', וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר אין במום, אשר לא עלה עליה עול. רש"י אומר, מדוע המצווה הזאת של פרה אדומה נקראת בשם חוקה? הוא אומר, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל, הכוונה מקניטים אותם, לומר, מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה? מפני שהיא באמת למעלה מהשכל כביכול, לפיכך כתב בה את הלשון חוקה. כלומר, גזרה היא מלפני, אין לך רשות להרהר אחריה, כי לא תדע באמת את טעמה. ולמה כתוב ויקחו אליך? היינו זה מתייחס דווקא למשה, רש"י אומר לעולם היא נקראת על שמך, היינו משה, פרה שעשה משה במדבר. ובאמת טעם המצווה התגלה רק למשה. שהוא בבחינת פנימיות החוכמה. ומדוע התורה מציינת שהפרה היא אדומה תמימה? מה זה תמימה? שתהה תמימה באדמימות, כלומר שלמה, אדומה לגמרי. ורש"י מפרט שאם היו בה שתי שערות שחורות, פסולה. אבל שערה אחת הלכה למשה מסיני שהיא לא נחשבת. ועדיין היא בתמימות אדמימותה. ג' ונתתם אותה אל אלעזר הכהן והוציאו אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו. כאן רואים שזה דווקא מתייחס לאלעזר. אז רש"י אומר מצוותה בסגן. שהוא היה הסגן של הכהן הגדול אהרון. אבל זה רק היה הוראה לשעתו במדבר. ורק בפרה הראשונה. אבל בפרות שלאחרי זה, אז לא המצווה דווקא בסגן. אלא בכהן גדול או כהן אדיוט. אנחנו נראה בהמשך בפסוק כ"ב בפירוש רש"י שאהרון עצמו לא עשה כאן את הפרה מכיוון שהיה לו שייכות לחטא העגל ואין קטגור נעשה סנגור. ומה זה שהתורה אומרת אל מחוץ למחנה? חוץ לשלוש מחנות. היינו מחוץ למחנה שכינה שזה המקום של המשכן ומחוץ למחנה לוויה שזה חניית הלוויים מסביב למשכן וגם מחוץ למחנה ישראל שזה המקום של החניה של עם ישראל מסביב לחניית הלוויים. ובבית המקדש אז מפתח העזרה לפנים זה מחנה שכינה ומפתח הר הבית עד פתח העזרה זה מחנה לוויה. ומחנה ישראל זה בעצם מפתח ירושלים עד הפתח של הר הבית. זה נקרא מחנה ישראל העניין הזה. ומה זה שהתורה אומרת ושחט אותה לפניו? מה הכוונה לפניו? היינו אלעזר עצמו לא שוחט אותה, אלא אומר רש"י זר שוחט ואלעזר רואה. פסוק ד' ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו והיזה אל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים. ורש"י מבאר שלא צריך ללכת עד לפתח של אוהל מועד בשביל ההזיה אלא עומד במזרחו של ירושלים. הוא מתכוון ורואה פתחו של היכל בשעת הזעת הדם. מזרחו של ירושלים זה מחוץ לעיר, זה מקום ששורפים שם את הפרה וזה היה בהר הזיתים. אבל מספיק שמשם הוא רואה את הפתח של ההיכל. ועצם ראיית ההיכל זה נקרא אל נוכח פני אוהל מועד. פסוק ה' ושרף את הפרה לעיניו, את עורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף. ו' ולקח הכהן עץ ארז ואזוב ושני תולעת והשליך אל תוך שריפת הפרה. ז' וכיבס בגדיו הכהן ורחץ בשרו במים ואחר יבוא אל המחנה ותמי הכהן עד הערב. אחרי ששרפו את הפרה בשלמותה, גם את האור, גם את הבשר, גם את הדם, הכהן לוקח מקל עץ ארז, וגם עשב קטן שנקרא אזוב, וגם צמר שהוא צבוע בצבע אדום, ואת הכל הוא משליך לתוך המדורה שבה נשרפת הפרה. אחר כך הכהן הולך וטובל במים את הבגדים שהוא לבש, והוא טובל גם כן את עצמו במים, אבל הטומאה שלו נשארת עד הערב. כי הוא התעסק בעניין הזה של הכנת מצוות פרה אדומה. וזה מטמא אותו, לכן הוא צריך לטבול ועל הטומאה נשארת עד הערב. ורק אחרי הערב הוא יכול לחזור למחנה. ואותו דבר האדם ששרף את הפרה מול פני הכהן, גם הוא צריך לטבול את הבגדים ואת עצמו והוא יטמא עד הערב. רש"י אומר בפסוק ז' אל המחנה, זאת אומרת שכל מי שעוסק במעשה הזה הוא נטמא. ומה הכוונה שהוא יחזור אל המחנה? הכוונה למחנה שכינה. כי ממנה הוא היה משולח על ידי הטומאה שלו.
ועקב התטומאה שלו. ורשי אומר שאין טמא משולח חוץ לשתי מחנות, הכוונה גם שכינה וגם לוויה, אלא רק זב ובעל קרי, ומצורע שהטומאה שלו יותר גדולה, משולח מחוץ לשלוש מחנות, אפילו ממחנה ישראל. אבל כל שאר הטמאים משתלחים רק ממחנה שכינה בלבד, ולא יותר מזה. וזה כולל גם את מי שהתעסק בהכנה של מצוות פרה אדומה. פסוק ח' מדבר עכשיו על האדם ששורף אותה, כמו שהוזכר לפני זה, והשורף אותה יחבס בגדיו במים ורחץ בשרו במים וטמא עד הערב. ת' ואסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למי נידה חטאת היא. עכשיו, אדם טהור לגמרי, הוא יאסוף את האפר של הפרה ששרפו אותה לפני זה, והוא יניח את האפר הזה מחוץ לכל המחנות של עם ישראל, ודווקא במקום טהור, והוא יהיה למשמרת. רש"י אומר עוד לפני זה, וטמא עד הערב, סרסהו ודרשהו. כדי להבין את זה צריך להפוך את הסדר של המילים, כאילו נאמר ככה, וטמא עד הערב ואחר יבוא אל המחנה. ובפסוק ת' רש"י אומר, והניח מחוץ למחנה לשלושה חלקים מחלקה. אנחנו מחלקים את האפר לשלושה. חלק אחד ניתן בהר המשחה, הכוונה להר הזיתים בזמן של בית המקדש. וחלק שני, חלק אחד רש"י אומר פה, שזה הכוונה לשני, מתחלק לכל המשמרות. כוונה ל-24 משפחות של כהנים שהיו עובדים בבית המקדש, וכל אחד היה לו את הזמן הקבוע שלו. וחלק אחד, שזה השלישי, ניתן בחיל, שזה היה בהר הבית, לפני החומה של העזרה, ושם זה ניתן למשמרת. וזה של משמרות היה, היינו, החלק של ה-24 משמרות, אז זה נשמר, תמיד נמסר לראש המשמרת. וכל אחד מוליך את האפר הזה לעיר שלו כדי ליטול ממנו בני העיירות וכל הצריכים להיטהר. ולגבי החלק הראשון, זה שבהר המשחה, בהר הזיתים, למה הוא שימש כהנים גדולים שבאו להכין פרות אחרות מקדשים ממנו, שהיו מזיעים אליהם את האפר של הפרות הקודמות. והחלק האחרון שנשמר בחיל, אז למה הוא שימש? נתון למשמרת בלבד. מגזרת הכתוב שנאמר והייתה לעדת בני ישראל למשמרת. ולמה זה נקרא למי נידה? אומר רש"י, למי הזיה, שהיו מערבים את האפר במים ואחר כך מזין וזורקים על הטמא. אז זה נקרא פה בלשון נידה, כמו רש"י מביא ראיה ומקום, ידו וידו אבן בי, זה במגילת איכה פרק ג', והנביא מקונן על הצרות של החורבן. אז הוא אומר שאסרו את חיים, את חייו בתוך הבור וזרקו עליו אבנים. הכוונה ידו אבן, ידו כמו נדו, לידות את קרנות הגויים מזכריה ב', שזה גם כן על מפלת הגויים בגאולה, שהקדוש ברוך הוא ישליך את קרנות הגויים שבאים נגד ישראל. רש"י אומר, וכולם לשון זריקה. ובכלל נידה שייך לגאולה ולעניין של תיקון הגלות. היינו תיקון אבי אבות הטומאה במקרה של פרה אדומה. ומדוע התורה אומרת חטאת היא? חטאת לשון חיטוי. כפשוטו. ומדרשו אומר רש"י, כראה כתוב חטאת, לומר שהיא כקודשים, כמו קורבן חטאת. לאסר בהנאה, לעניין הזה שזה אסור בהנאה, כי המצוות לא להנות ניתנו. פסוק י' וכיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו וטמא עד ערב, והייתה לבני ישראל ולגר גר בתוכם לחוקת עולם. י' הנוגע באמת לכל נפש אדם וטמא שבעת ימים, י' ב' הוא התחטא בו, ביום השלישי וביום השביעי יטהר. ואם לא התחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יטהר. אז כאן בעצם התורה מדברת לצד המעשי שבזה לגבי הטהרה. מי שנוגע באיזשהו אדם שהוא לא חי, אז הוא נעשה טמא. וכמה זמן? לשבעה ימים. ובתוך השבעה ימים האלו, לאחר שלושה ימים, יתיזו עליו מים מעורבבים באפר של הפרה האדומה. ועל דרך זה גם ביום השביעי. ואז הוא נקרא טהור. רש"י אומר בפסוק י"ב, הוא התחטא בו, היינו באפר הזה. לכן כתוב בו לשון זכר, כי זה הולך על האפר ולא על הפרה.
י"ג, כל הנוגע במת בנפש האדם אשר ימות ולא התחטא, את משכן אדוני תימה, ונכרתה הנפש ההיא מישראל, כי מי נידה לא זו רק עליו, תמה יהיה עוד תומעתו בו. התורה אומרת את הצד ההפוך, שמי שנגע באדם שהוא לא חי, והוא לא עשה את התהליך הזה, והוא בכל זאת נכנס למשכן, אז הוא מתמה את משכנו של השם, והעונש הוא בידי שמיים. וזה לא מספיק רק לטבול במים, צריך גם את מעשה העזיה. רש"י אומר, באמת בנפש האדם. אז כתוב בנפש האדם, זה בא בעצם לפרש על איזה מת הכוונה מדבר. ואיזה מת? של נפש האדם, אומר רש"י, להוציא נפש בהמה, ראינו חוץ מנפש בהמה, שאין תומתה צריכה הזעה. שאז מספיק רק תבילה ותומעה של יום אחד בלבד. דבר אחר אומר רש"י, בנפש זו רביעית לוג דם, שיצא מאדם בזמן שהוא מת. שעל זה נאמר כי הדם הוא הנפש, זה שהוא רביעית לוג, זה מידה קטנה של דם שבה האדם יכול להתקיים, ופחות מזה הוא לא. את משכן השם תימה, אז רש"י אומר, אם נכנס לעזרה, שזה ממש לפני ההיכל. אפילו שהוא טבע לפני זה, בתבילה, בלא הזעה, שלישי ושביעי, היינו ביום השלישי וביום השביעי, עוד תומעתו בו, אז רש"י אומר שמזה התורה מלמד אותנו אף על פי שטבל, אז הוא צריך את העניין של ההזעה. כדי להיטהר, י"ד, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל וכל אשר באוהל, יטמא שבעת ימים. כאן התורה מדברת על טומאה שנקרא טומאת אוהל. אם יש אדם שהוא מת, והוא נמצא בתוך מקום מקורה, אוהל, אז כל מי שנכנס למקום הזה, לחדר הזה, כל מי שנמצא בו גם כן נעשה טמא לשבעת ימים. אנו שלא צריך, לא נוגעים במת, רק נמצאים מתחת לאותו גג, או באותו חדר. וזה נקרא טומאת אוהל, ורש"י אומר כל הבא אל האוהל, אז רש"י אומר זה מתי שהמת נמצא בו, בעוד שהמת בתוכו. אבל אם הוציאו את המת מהאוהל, אז כבר הטומאה לא נשארת בחלל. פסוק תתוו, וכל כלי פתוח אשר אין צמיד פתיל עליו, תמהו. הכוונה פה לכלי חרס, שגם הוא נמצא בתוך החלל שיש בחדר הזה מת, מתחת לגג הזה, אז כשהפה של הכלי לא סגור באיזשהו מכסה שמחובר אליו טוב, אז כל הכלי נטמע. וזה מה שאומר רש"י, וכל כלי פתוח בכלי חרס הכתוב מדבר. אבל זו טומאה שונה משאר כלים, שאין כלי חרס מקבל טומאה מגבו, מהצד החיצוני. כשהטומאה נוגעת בדפנות של הכלי, אלא רק מתוכו. כשהטומאה נכנסת בתוך האוויר של הכלי. ולפיכך אומר רש"י, כשהכלי הזה, כלי חרס, נמצא בתוך האוהל שיש בו מת, מתחת לאותו גג, וכל החלל מתחת לגג הזה הוא טומאה. אז אם אין מגופת צמידתו, שזה מכסה, שצמוד לו טוב, פתולה, הכוונה מחוברת עליו יפה, בחיבור, אז הוא טמא, טמאו. כי הטומאה נכנסת דרך האוויר לתוך הכלי של החרס. אם יש צמיד פתיל אליו טהור, כי הטומאה רק חופפת עליו מגבו, וכלי חרס הוא לא יכול לקבל טומאה שנוגעת בכלי מבחוץ, אלא רק אם היא נכנסת לתוכו. ומה זה פתיל? צמיד פתיל, הכוונה מכסה מחובר. אז רש"י אומר, לשון מחובר בלשון עברי, ויש גרסאות ערבי, זה מלשון פתיל. וכן, נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי, שהפירוש נתחברתי עם אחותי, שזה רחל אומרת, כשבלהה, השפחה שלה ילדה בן. היא אומרת, עכשיו אני מחוברת ושווה אל אחותי לאה, שגם אני זכיתי לבנים. פסוק ט"ז, וכל אשר ייגע על פני השדה, בחלל, חרב, או ומת, או בעצם אדם, או וקבר, יטמע שבעת ימים. כאן אומרת התורה, שאם המת נמצא בחלל פתוח, רק מי שיגע במת, או בעצם של המת, או בקבר, אז הוא נעשה טמא למשך שבוע. זה כשהוא נמצא במקום פתוח, צריך שיהיה ממש נגיעה במת, או בעצם, או בקבר, כדי להיטמא. ורש"י אומר, על פני השדה, מה זה בא ללמד? רבותינו דרשו לרבות גולל ודופק. גולל זה הכיסוי של הארון של המת, ודופק זה הלוח של העץ שנותנים בצד, שהם גם כן מטמאים כמו המת עצמו,
ופשוטו, מעניין שכאן רש"י מביא את הפשט אחרי הדרש, כי הדרש פה יותר קרוב לפשט, ופשוטו, מה זה על פני השדה, שאין שם אוהל, שזה מקום פתוח. אז מטמא המת שם דווקא בנגיעה, ולא בעמידה לידו דרך האוויר, כמו במקום של טומאת אוהל. פסוק י' ז', ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. כדי לתאר את אותו הטמא, יש לשים בכלי מי מעיין, ואחר כך מפזרים לתוך המי מעיין את האפר של פרה אדומה, מערבבים אותם ביחד ומתיזים על הטמא. עד כאן.